שניים איתנו, חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, המחנה הציוני, שלום לילה טוב לך. לילה טוב. ודוקטור אני זובידה, שלום לילה טוב גם לך. חברת הכנסת נחמיאס ורבין, נתחיל עם מירי רגב, את שותפה לביקורת על חלקה של מירי רגב במה שקרה כאן? תראה, אני בוודאי שאני שותפה לביקורת, בעיקר אני לא יודעת איך להביע, אני מתוסכלת, כועסת על האופן שבו הגיבה אתמול אחרי שהנודע שהמשחק באמת בוטל, כי בסופו של דבר היא יכלה לבוא להגיד, תראו, אני רציתי שזה יהיה בירושלים, אני אגב למשל את העניין הזה לא ביקרתי, אני אמרתי, אני מבינה את הצורך, למרות שמדובר בחברה פרטית, היה יותר קל באצטדיון סמי עופר, למה צריך כל דבר בירושלים, חיפה, גם עיר ואם בישראל, גם תל אביב, אתם לא תאמינו. אבל לא הייתי שותפה לביקורת על זה, הייתי שותפה לביקורת על דברים אחרים, על הדחיפת ידיים לכל דבר, לכרטיסים, לזה, זה פשוט נראה רע. אין זה שום תירוץ ובגלל זה גם הורו לה להחזיר, ובגלל זה, כי הורו לה להחזיר את הכרטיסים לפול של הכרטיסים, זה לא סתם. אבל בסופו של דבר, הדבר שבאמת, אני עד עכשיו לא יודעת איך להתאושש ממנו, זה העובדה שהיא האשימה אותנו, את המחנה הציוני, בכך שאנחנו נותנים גב לטרור. תהיתי לעצמי מה לעשות. רוח גבית, היא אמרה, כן. גב לטרור, לא רוח גבית, גב לטרור. אני מבקש לקרוא את זה. ותהיתי לעצמי את זה, בזמן שקיבסתי את המדים של בעלי שעשה מילואים השבוע, תהיתי לעצמי איך הוא, במפקדה שהוא ישב בה, נתן גב לטרור. אבל כשאת שומעת התבטאויות, כמו היום של חבר הכנסת זוהיר בהלול, שלא מכיר את דעת חבר כנסת מהמחנה הציוני, לא מכיר במקומה של ירושלים. השאלה איך הדברים האלה מתפרשים, את יודעת, זה לא שאנחנו מדברים פה רק בביצה הפנימית שלנו, הדברים האלה יוצאים מכאן לעולם. נגלה לצופים שהתכתבנו היום מוקדם בבוקר, כי באמת העניינים האלה בוערים בך, בוערים בי, לא קלים העמדות של זוהיר בהלול, אבל יש פריימריז במפלגת העבודה, ובפריימריז הבאים אתה לא יכול לדעת מה יהיה, לא קלים העמדות שלו. רגע, אז לעשות פוליטיקה בתוך מפלגת העבודה זה בסדר, כי היו שהאשימו, הרי מה אמרו על מירי רגב, אמרו היא עושה את הכל בגלל הפריימריז בליכוד. קודם כל, מירי רגב לקחה את הדברים למקום מאוד מאוד קיצוני, מהמסועות ועד מסי, הכל נהיה פה מסי, הכל נהיה בלגן. זה לא יכול להיות, יש בסוף גבול, אתה אומר, ישראל, אתה למה חיזוק מקומה של ירושלים, זה לא ערך בעיניכם, למה את לא יכולה לראות את הערך הזה? איך אני מה אמרתי בתחילת דבריי? הרי אמרתי שאני לא הייתי שותפה לביקורת, אמרתי את זה לתקשורת, לא הייתי שותפה לביקורת, חשבתי שיש בזה היגיון, 2.7 מיליון או 3 מיליון שקלים שעוברו על מנת שהמשחק כן יהיה שם, כן יש לזה ערך. זוהיר בהלול לצערי, הרב, לא מסכים איתי, הוא איתי באותה מפלגה, אבל שוב, במפלגת טוב, לא היחיד אגב, יש עוד כמה כאלה שהתבטאו באותו אני רוח. ממש, לא, אני אגיד לך מה הם אמרו, כן. הרוח הייתה, תראו, גם חיפה היא עיר בישראל. האופן שבו מירי רגב דחפה את הידיים לא רק אל העניין של ירושלים, לעוד דברים שקשורים במשחק ובכלל, באמת, עם כל הכבוד, כל הציוצים הגאוותניים האלה, מי לחץ יד למי וכל השטויות האלה, בשביל מה היה צריך את זה? בשביל מה היה צריך את זה? זה הרי היה אמור להיות אירוע ראווה, מקסים, כיפי. תשמעו, בואו נגיד את האמת, חבל, חבל שזה בוטל. דוקטור אנה זובידה, אז אולי שרת הספורט מירי רגב קנתה את הביקורת הזאת כלפיה ביושר ו ראית את הדברים קודם של הפרשנית הבחירה, סימה קדמון? א', אולי כן, ב', אולי לא. אתה יודע איך אומרים. יכול להיות לשני הצדדים. אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, יושבת פה לידי חברת כנסת, שדיברה ולא רואה עין בעין עם מירי רגב, ואמרה את הדברים בלי גזענות, בלי התנשאות, בצורה מאוד מנומקת. ואני יכול להסכים או לא להסכים איתה. סימה קדמון, זה קדמון, קדמון, אתה, אוקיי, כן. זה, לא טעיתי. אני רוצה להגיד לך, זה הרווי ויינסטין של מי טו. זה אותם אנשים, זה הגועל נפש. הרווי ויינסטין? כן. מה זאת אומרת? זה הם מרשים לעצמם, כמו שהרווי ויינסטין הרשה לעצמו במשך שנים, להטריד נשים, לאנוס אותם ולהגיד, זה הפורמט, כאילו, זה מה שאנחנו רגילים. אלה הגזענים בחברה הישראלית. מה היא כתבה? היא כתבה שכל כך נורא. היא כתבה אצלנו. הנה, הוא אומר, הדברים האלה כאן, מבחינתה של רגב, המקרה הזה הוא לא מעצבן רק את השמאל, את עניני הטעם, את צרכני התרבות של הבימה והקאמרי, אלא גם, ואולי בעיקר, את מצביעי הליכוד, ביניהם תושבי הפריפריה, כל אלה שהכדורגל זה אהבת חייהם. כלומר, השמאל זה עניני טעם. לא, לא בסדר. אבל זה לא בסדר. רגע, שנייה, מזה דיון. אני לא מוכן. לא מוכן. אתה נוגע במישהי בניגוד לרצונה, אתה מטריד מינית. אתה כותב את הדברים האלה, זו גזענות. לא מוכן דיון. רוצים דיון, אני קם ויוצא מהאולפן. לא מוכן לדיון. זו גזענות, נקודה. בכל מקום בעולם, היא הייתה מפוטרת מהעיתון והולכת הביתה. או שכל מצביעי הליכוד וכל המזרחים בפריפריה ירוידו את המינוי שלהם. אני לא מסכימה עם עיתון. שתלך הביתה, אני יודע שאת לא מסכימה. אני לא מסכימה, אבל אתה לא מגזים? לא, אני לא מגזים.
כי זה בדיוק מה שטוענים המטרידנים מינית. רגע, מה קרה? לא, זה לא הרסתם קרה. את הרומנטיקה. אי אפשר לחזר אחרי נשים. לא מוכן שיקראו למשפחה שלי, לא מוכן שיקראו להם אוהבי כדורגל ולא אני נתם. אני מת על כדורגל, חולה על כדורגל, מפרשן כדורגל, הילד שלי משחק, אני הולך למשחקים, אני מתעצבן במשחקים, מנסה לא לקלל, חולה על כדורגל. מצליח לא לקלל. אתה דוקטור ואתה גר בתל אביב, כלומר לא הטייפקאסט של לשים הקדמון. אבל אני גם חבר במודור תיאטרון, ואני חבר במודור מוזיקה, ואני חבר מועצת תרבות ארצית, ואני מזמין את סימה קדמון, שתבוא תשב איתי ראש בראש, כל נושא שהיא רוצה, אני לא, בכלל, אין לך מה לדבר, זה הבדלי רמות. החוצפה והגזענות הזאת פשוט עבר זמן המנהל. אני רוצה רגע להגיד, אני רוצה רגע להגיד איזשהו משפט. ובכל זאת, עם כל הכבוד, אני אעשה הבחנה בין סימה קדמון, שהיא עיתונאית ופרשנית, מכובדת מאוד, ואגב... הרווי ויינסטיין, המפיק הגדול בעולם, האיש של רוזן, רק בישראל, אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה על המזרחים בפריפריה. עם כל הכבוד, לא, אני לא חושבת שאפשר, וגם לא צריך, בסדר? אבל אני אומרת, גם אם היא טעתה במשפט הזה, ואני מקבלת את זה שהיא טעתה במשפט הזה. לא, היא טעתה בכל התמה של הכתבה שלה. יכול להיות שהיא טעתה בכל התמה, אני כרגע מתייחסת למשפט הזה שאתה הדגשת אותו. אני רוצה להגיד לכם, יש הבדל מאוד מאוד גדול בין פרשנית פוליטית, חשובה ככל שתהיה, לעומת שרה במדינת ישראל, שלא מפסיקה לפלג ולהסית. ואין צורך, תקשיבו שנייה, אין צורך להמחיש, אני יכולה לתת לכם אלף המחשות, כולל היום, כולל משפטים, כולל משפטים. האם בשם הביקורת נגד אותה שרה, אלה דברים שאת מוכנה לשלם? לא, אז אמרתי, לא, רגע, אמרתי לא, היה עדיף שהביקורת תהיה, תשמע אחרת, אבל אני אומרת לכם, תקשיבו שנייה, בואו, אני באתי לפה מהעמדה השמאלית של המפה הפוליטית, אני אומרת לכם, ואמרתי את זה פה באולפן הזה כבר כמה פעמים, הפלגנות וההסתה, באופן שבו משתמשת מירי רגב כנשק, בעיקר כדי לשרת את הבסיס הפוליטי שלה, הוא נזק שאי אפשר יהיה לקום ממנו. אני לא משנה מה אתה תגיד. אפשר להידיין על העניין הזה ולדבר עם מירי רגב על איך שהיא אומרת דברים. אין דרך בעולם שאפשר להצדיק גזענות נגד כל מצביעי הליכוד, כל תושבי הפריפריה, כשאנחנו יודעים גם את וגם אני, למי הם מכוונים בתושבי הפריפריה. די, נגמר. הגיע הזמן שכולם... זה בסדר, זה נראה לך בסדר שמירי רגב אמרה על המחנה הציוני, שיחד עם חבר הכנסת זחלקה, אם הוא משותפת, אנחנו נותנים גב לטרור, זה נראה לך על המשחק כדורגל הזה? אני לא חושב שהמחנה הציוני, ואני מכיר הרבה אנשים במחנה הציוני, אני לא חושב שהם נותנים רוח גבית לטרור או גב לטרור. אני חושב שהשמחה לעד כתוצאה מביטול המשחק, מיותרת לחלוטין. אני רוצה רגע לומר משפט לסיום. משפט. תקשיבו רגע, תפסיקו עם השטויות האלה. מי שמח לעד? לא שמחתי לעד. לא את. באתי לטקס... תראי פוסטים. באתי לטקס המדלקה ונוסעות. תקשיב, מה זה תראי פוסטים? בסוף אני מדברת על חברי הכנסת שמייצגים... אבל חברי הכנסת של העבודה כבר. אני בוא נאפשר לחברת הכנסת להסבר במשפט סיום. לא ראיתי שמחה לעד, ראיתי תסכול לעד, ראיתי כעס, ראיתי עצב אפילו. איזה שמחה לעד? מי שמח? אתה יודע, כל כך חיכינו למשחק הזה. אפילו ניסיתי להשיג כרטיס ולא הצלחתי. על מה אתה מדבר? חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, דוקטור רני זובידה, תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו הלילה. תודה.